קיץ, חם ולח. להקת התיינים המצויים יצאה לסיור בשטח. סטופ, רגע. הלהקה מובילה האם, תקתקנית חומת המקום. נראה שהמשפחה הלכה לאיבוד. הצאצא הצעיר מתעייף ומסמן בעדינות שהוא צמא. אך מים הם משאב נדיר באזור. האם במצוקה אמיתית, תוהה כיצד תתמודד עם האתגר. אך שימו לב, לאחר שעות ארוכות של הליכה, האם מוצאת סימן בטבע המעיד על מקור מים קרוב. רגע. אימא, גם אני צמאה. אני שמעתי. האינסטינקטים שלה ניצחו, והנהקה מגיעה לנחל בו תוכל להרוות את צמאונה. אך אבוי, הנחל מלוכלך. בני אדם השאירו בסביבות הנחל זבל, פלסטיק ושאריות מזון שמלכלכים ומזהמים את מי הנחל. האב האמיץ מתחיל לדלות את הפסולת בכדי לסנן את המים עבור צאצאיו. לאחר מאמץ, אב הלהקה מצליח לסנן מעט מים עבור הגורים, אך הם מסרבים לשתות מהמים מחשש להרעלה. או, כמה תמימים הם הגורים שעדיין לא יודעים דבר וחצי דבר על החיים. אב הלהקה מראה דוגמה ושותה את המים. נהדר. כל פסולת, גדולה או קטנה, היא סכנה. פסולת המושלכת לנחלים עלולה לפגוע בבעלי החיים ובדגה. כלים חד פעמיים נשארים בטבע. הורידו את אפליקציית בשביל הטבע ועזרו לנו לשמור על טבע נקי.